טוב חברים, אז אולי ראיתם אותי כבר בסרטונים קודמים, אולי לא. נעים מאוד, אני זוהר סוסלוביץ', נשוי לספיר, אבא לשלושה בנים, בוחן וקורן, בן 34 תכף, שותף שלי יונתן ברלי, נשוי לחן, אבא לנווה ולילי, שלישי או שלישית בדרך, הם לא מגלים. איזה כיף שיש לך גם בן ובת ואתה לא חייב לגלות, אני רק עם בן, לא משנה. אז רציתי לדבר איתכם שנייה בלי סיסמאות, בלי הבטחות מפוצצות, פשוט תכלס, מה אנחנו עושים ואיך אנחנו עושים אותו. שורה תחתונה, אתם רוצים להשקיע בביטקוין? מדהים. אם התשובה היא כן, אנחנו הכתובת. למה אנחנו הכתובת? לאורך כל התהליך אנחנו עוזרים לכם לעשות את הכל על המקסימום, על הצד הטוב ביותר. עכשיו, מה זה אומר על המקסימום? בגדול יש פה 5 פרמטרים. הראשון, עוזרים לכם לקנות ביטקוין בצורה הכי קלה ומהירה, בלי בירוקרטיות של הבנקים, בלי התעסקות. זה סרט שאתם לא רוצים להיכנס אליו. הדבר השני, עמלות. אנחנו יודעים לקנות לכם ביטקוין בצורה הכי זולה שיש היום בשוק. תבדקו אותנו, אנחנו מדברים על בין 0.5% בלבד. עמלה על הביטקוין. מוזמנים לבדוק אותי בארץ, בחול, איפה שלא תבדקו, תמצאו מחירים יותר גבוהים, איתנו זה פחות. אז אמרנו, תהליך קל, תהליך זול, הבטחה. אנחנו דואגים לכם להבטחה ברמה הכי גבוהה. בטוח שמעתם, אנשים איבדו את הכסף, איבדו את הארנק, איבדו את המפתחות. ארנק חם, ארנק קר, איזה בוחרים, איך מתחילים, איך מגבים, הכל אנחנו דואגים לכם מהיום הראשון. אתם מקצוענים בדבר הזה, אנחנו מלווים אתכם כל הדרך, אתם לא עושים אף טעות, לא שמתחילים ולא שמתקדמים. הלאה, אז אמרנו, קנייה מהירה וקלה, זולה, הבטחה. השלב הרביעי זה מינוף. אסטרטגיית המינוף האישית שלנו, זה מה שאנחנו מלמדים אתכם. מינוף, רגע ליישר קו למי שלא מכיר, לקחת כסף שמישהו נותן לי בריבית מסוימת, לעשות איתו יותר מהריבית הזאת. ככה כמעט כולם מתנהלים בעולמות הנדל"ן, כל משכנתה שאני לוקח זה מינוף, כל הלוואה שאני לוקח זה מינוף. אם אני מרוויח יותר מהריבית שאני משלם, מינוף מוצלח. אז אנחנו משתמשים בשיטה הזאת שקיימת בנדל"ן כבר המון שנים, מיישמים אותה בצורה הכי טובה בביטקוין. מה זה אומר? שאנחנו יודעים פשוט לייצר תשואה עודפת על פני רק להחזיק בביטקוין. כמה עודפת? פחות או יותר, בשלוש שנים אנחנו יודעים לייצר אקסטרה של 33% על ההשקעה שלכם. בפועל מה זה אומר? אם התחלתם מביטקוין אחד, והיום הוא שווה נגיד בערך $100,000, יכול להיות שבעוד 3 שנים ביטקוין יהיה $200,000, ואז עשיתם 100% על הכסף שלכם, נכון? מדהים. איתנו אתם תעשו 33% יותר. איך? כי אנחנו נגדיל לכם את מספר הביטקוין שיש לכם. לא רק התשואה שביטקוין עושה כי הוא עולה בערך שלו, אתם גם צוברים יותר ויותר ביטקוין אליכם לכיס. והדבר החמישי ואולי הכי חשוב פה, נושא הידע. הקורסים הדיגיטליים שלנו שאתם מקבלים כחלק מהתהליך איתנו, שזה כרגע 8 שעות של תוכן שאנחנו כל הזמן עובדים על לשפר ולשדרג את הדבר הזה. אז יש לכם כל כך הרבה ידע שצברנו לאורך השנים, פשוט דחסנו לכם את זה, הכל מספרים שקראנו ואודיובוקס ופודקאסטים ששמענו ומה שאתם לא רוצים, דחסנו לכם את זה לתוכן ממוקד, מדויק, על כסף, על השקעות, על ביטקוין, על כל הכלכלה העולמית, איך הגענו למצב שהגענו, למה אנחנו כל כך מאמינים בביטקוין, למה זרקנו את כל החיים שלנו על הדבר הזה, ואיך זה שינה לנו את החיים, ולמה ביטקוין הופך את החיים לזולים יותר. כן. כמה שזה נשמע מוזר, ואני יודע שזה נשמע מוזר, זה עובד. אז חברים, אם מה שאמרתי לכם מעניין אתכם, מדבר אליכם, אנחנו נשמח לתאם אתכם שיחת התאמה. רבע שעה בטלפון, או איתי או עם יונתן או עם אחד מהנציגים שלנו, נשמח לדבר איתכם, לראות שיש התאמה, מבחינת האנרגיה, מבחינת הווייב, לראות שאתם מוכנים ובשלים להחלטה להשקיע בביטקוין ולשנות לעצמכם את העתיד הפיננסי. חזרתי לסיסמאות, אני יודע, אין מה לעשות, זה חזק ממני. בכל מקרה, אם נדבר ויהיה התאמה, נשמח גם לקבוע איתכם פגישה, זום או פרונטלי, מה שנוח לכם. אנחנו יושבים באיירפורט סיטי, נשמח להיפגש, לעשות קפה, תבואו, תכירו, תראו אותנו. אז חוץ מקפה, בפגישה נציג לכם את שיטת ההשקעה שלנו, נסביר לכם לעומק איך הכל עובד, ובמידה ותחליטו שזה מדבר אליכם, נשמח להתקדם איתכם לתהליך וללוות אתכם בהשקעה שלכם, שיכולה באמת לשנות לכם את החיים. אז חברים, איפשהו כאן למעלה למטה, מסביבי, לא יודע איפה שמתי את הסרטון הזה, את העמוד הזה, יש לכם פה לינק לקביעת שיחת התאמה, נשמח לדבר איתכם ולהתחיל איתכם תהליך.